When we arrived to the scene, we found 4 patients suffering from penetrating trauma and blunt force trauma. All of them were having mild injuries. Afterwards, we found a 50-year-old male in one of the apartments nearby. We had to stop all the resuscitations and pronounce him dead. עלו להתפוצץ עוד פעם, כולם יש בסדר. קדימה, הגיעו לזירה, התברר שיש פה איזושהי זירת פיצוץ שלא ברורה. רואים פה הרס שמפוזר בקוטר יחסית גדול. הפיצוץ היה באוויר בגובה מסוים. אפקט הפיצוץ וההדף יצר הרס, אומנם לא משמעותי, אבל רואים את ההרס מפוזר. נכון לעכשיו אנחנו עדיין לא כל כך מבינים את הפריט. אנחנו יודעים שזה פריט מוזר, ככל הנראה לא פריט שמוכר אצלנו לפחות כאן באזור תל אביב. מאוד יכול להיות שזה גם פריט שמגיע מבחוץ, ברגע שיהיה ברור